סליחה, אפשר לשאול האם זה נכון גם לחיסון של מודרנה ולא רק פייזר? כן. לגבי נשים בכלל? כן, אז החיסון, קודם כל, כל מה שאני אומרת כרגע על הפייזר הוא אותו דבר על המודרנה, אלא אם כן אני אגיד אחרת. שניהם זה mRNA, הם שונים בכל מיני דברים שאנחנו כמובן לא יודעים בדיוק מה הם, איך הם הנדסו שם את ה-mRNA. לא אמור להיות הבדל, בטח לא עקרונית, לא בתופעות לוואי, שוב, אנחנו עוד לא יודעים את זה, אבל לא אמור להיות שום הבדל, לא בתופעות לוואי, עקרונית גם לא ביעילות. הם אמורים להיות מאוד דומים על אותו מנגנון, ושוב, עם מודרנה יש לנו כרגע הרבה פחות ניסיון, עם פייזר כבר יש מיליונים של אנשים, לא רק בארץ, אלא גם בעולם, שכבר התחסנו. אז יש קצת יותר ידע. היתרון של המודרנה הוא בעיקר בנגישות שלו, מכיוון שלא צריך את המינוס 80, ולכן לוגיסטית הוא הרבה יותר קל, וזו הסיבה שבארץ לפחות החליטו שבשלב הראשון זה יהיה החיסון שאיתו יחסנו חיילים ואת הצבא, וגם כל מיני אנשים שהם מרותקי בית, ואתה צריך להגיע אליהם עם החיסון, עם הפייזר זה מאוד מאוד קשה. שאלה, אז למה יצאו שמודרנה בעצם לא מתאימה לנשים בהיריון, ומשהו שעכשיו הולך בחדשות, שלא נותנים נשים בהיריון מודרנה? אז אני אגיד מאיפה הציטוט הזה. הציטוט הזה הוא מתוך מה שה-WHO הוציא. הוא הוציא בדיוק את אותו דבר גם על פייזר וגם על מודרנה, שהוא אמר, זה לא נבדק על נשים בהיריון, ולכן אנחנו לא יכולים להמליץ על זה לנשים בהיריון. זה הייתה הנחיה של ה-WHO. עם זאת, גם ה-FDA בארצות הברית, באירופה במקומות מסוימים ובארץ משרד הבריאות, ובטח עכשיו כשראינו את הנשים בהיריון שחלו בצורה קשה, יצא עם ההנחיה או עם ההמלצה שכן נשים בהיריון כדאי, אפילו נתנו להם עכשיו קדימות, ונשים בהיריון גם בגילאים שבדרך כלל לא יכולים, אין להם עוד אינטיגציה, אז כן אפשרו להם להתחסן, ושוב, אני בהחלט מאוד מאמינה שעדיף להתחסן מאשר לא להתחסן, אני חושבת שהסכנה במחלה כרגע הרבה יותר גבוהה מאשר הסכנה בהיריון. מה עוד? כן. אפשר לשאול? כן. רמות שלי אחרי החיסון השני 3, האם יש קשר בין סיכון לדבק ובין הרמות שאתה מקבל אחרי החיסון השני? 3 זה די נמוך, אני מבין. אז אני אגיד כמה מילים על הנושא של הסרולוגיה והנוגדנים, וזו שאלה מצוינת. שוב, אני אפתח כמעט בכל שאלה באמירה שהכל בערבון מוגבל, אנחנו כל הזמן לומדים, ואני אגיד את הידע שיש לנו עד היום. מה שראינו עד היום זה אנחנו בודקים נוגדני IgG, השיטה שבה זה נבדק בשיבה זה נקרא שיטת בקמן, היא עברה את כל התיקופים והוולידציות של משרד הבריאות, וראינו גם יותר מזה שיש קורלציה בין ה-IgG, הנוגדנים מסוג IgG, לבין הנוגדנים המנטרלים. נוגדנים מנטרלים זה בדרך כלל המדד אולי הכי טוב של קורלציה לכמה אנחנו מוגנים. אוקיי, אז אנחנו מחפשים כל מיני מדדים שהם עומדן לכמה אנחנו מוגנים. והדבר הזה עדיין נדרש להוכיח אותו, ולכן אם מישהו מכם ראה, ויצאו על זה כל מיני כותרות של ב-N12 ושל, לא יודעת איזה איגוד זה, של בריאות הציבור, שבעצם כל הסיפור של הסרולוגיה והנוגדנים הוא לא מוכח, והוא לא, אז זה נכון, זה הכל, שוב, אבל כמו כל דבר במחלה הזו, המון דברים לא מוכחים. יש לנו כן מדדים שזה איזושהי קורלציה. מה שראינו באנשים שחלו, זה שהם מפתחים נוגדנים ברמות של מ-1.1 ועד 10 בממוצע. יש כאלה, אופס, רגע, מישהו עשה שיתוף, עוד פעם. זה עוד פעם, כל מיני אנשים שעושים שיתוף ב... שימו לב שאתם לא על שיתוף, אני לא יודעת איך עוצרים את זה. אני צריכה לעצור את השיתופים, אנשים עושים שיתופים. תדברי עם שמרית רגע, תראי, כל מיני... תכף אני בודקת את זה. זה פה? טוב, סליחה. את לוחצת על הכפתור של השאר קונטקט. תכף הם ינתקו את זה. רמות הנוגדנים... תסגרו גם את הדלתות שם ותחלישו את הווליום, בבקשה, אילנה. אני לא יכולה לשמוע את עצמי בהד. רמות הנוגדנים, כמו שאמרתי, במחלימים נעות בין 1-10 ובין... לא ברור לי. בבקשה. איך אני עושה שאף אחד אחר לא יכול לעשות שר? כי זה פשוט... כן, אני לא יודע, כן.
אני מנסה. רואים אותך טוב. כן, אבל רואים כל מיני דברים של אחרים, שזה... זה לא, זה לא משנה. אפשר לכוון לתמונה שלך, ואז רק רואים אותך. ואז יראו רק אותי. גם מהצד שלנו. אוקיי, בואו נראה איך את זה אני עושה. רגע, קודם כל אני... בן. אני מתחבר. הוא מתחבר לך. אוקיי, הנה, כבר יפתרו לנו את זה. טוב, בינתיים אני אמשיך ככה עם ההפרעות ברקע פה, של יפית. מי זו יפית? זה שלי, חנוך עוד. משהו השתבש פה, אני תכף מתקנת. ברשותך, פרופסור רגב, רציתי להמשיך את השאלה שנשאלה מבחינת רמות נוגדנים, ובאמת, רציתי לשאול ברמה ש... סליחה, אני חושבת שהכי טוב זה הולכת לפי הסדר, יש מלא שאלות, ויש אנשים ש... בוא אני אגמור על הנוגדנים, ואז אם יהיו עוד שאלות על נוגדנים, נעשה את זה אולי באמת לפי נושאים, אז גם אם היו דברים אחרים. אז רק אני אומר כמה מילים עוד על הנוגדנים. אמרתי, אנשים שהם מחלימים, ראינו רמות שנעות בין 1 ל-10, האם יש הבדל בין 1, מישהו שיש לו 2, לבין מישהו שיש לו 4 או 5, אנחנו לא יודעים. כנראה שזה מספיק, ואנחנו רואים שהערכים האלה נשמרים. שוב, אני כרגע מדברת על מחלימים, תכף אני אגיד מה אנחנו יודעים על מחוסנים. ראינו את זה נשמר לאורך 9 חודשים. פה ושם יש אנשים שהערכים ירדו להם, האם זה אומר שהם כבר לא מחוסנים? גם עוד לא ברור. יש איזושהי קורלציה, ולכן אנחנו אפשרנו לאנשים שזה ירד להם מתחת לסף, והם נורא רוצים שהיו מחלימים, בכל זאת לקבל חיסון אחד, אז אפשרנו את זה. האם זה מוצדק? לא בטוח. יכול להיות שיש להם מערכת חיסון תאית שהיא מספקת, ויכול להיות שהם לא חייבים את זה. אז זה בעניין המחלימים. בעניין המחוסנים, מה שראינו בינתיים, זה שלוקח זמן עד שהנוגדנים עולים, אחרי המנה הראשונה אין מספיק נוגדנים, אצל חלק גדול מהאנשים, חלק כן, חלק פחות, ואחרי המנה השנייה יש בוסט מאוד גבוה, ואז זה עולה בין, ברוב, אצל רוב האנשים בממוצע, זה בין 4 ל-50 או לאפילו 59, נדמה לי היה המקסימום שראינו. האם יש הבדל בין מישהו עם 4 למישהו עם 59? אני לא יודעת, אי אפשר לדעת את זה כרגע. נכון להיום הם כולם מחוסנים, האם כשנעקוב לאורך הזמן נראה שמישהו עם 59 לוקח לו יותר זמן לרדת ממישהו עם 4? אולי, אבל אני לא יודעת עדיין את הדבר הזה, אבל כל מי שיש לו מעל 1.1, עקרונית הוא מחוסן. עוד שאלה לנוגדנים? אפשר לשאול עוד משהו בקשר לנוגדנים? כן. אם אין בכלל נוגדנים אחרי, שבוע אחרי החיסון השני, זה אומר שאני בכלל לא מחוסנת, או שיש אולי בדיקות אחרות לנוגדנים אחרים, לא IgG, שכן יכולים להיות? אז גם פה אני אסתייג, בהחלט זו שאלה, אם מי שאין לו בכלל נוגדנים אחרי, אני אומר שכל מי שראינו עכשיו חולה אחרי החיסון, ויש לנו כאלה שחלו, שוב, בדרך כלל לא אחרי החיסון השני, אלא יותר הראשון, אבל אפילו שבועיים, שלושה אחרי, זה כולם היו אנשים שלא היו להם נוגדנים. כלומר, יש איזושהי קורלציה, מישהו שאין לו נוגדנים, כן הייתי יותר זהירה, אבל זה לא בהכרח אומר שהוא לא מחוסן. יש לנו גם מערכת תאית, שפשוט מאוד מורכב לעשות, לבדוק אותה, זה דורש כל מיני קיטים מיוחדים, זה הרבה עבודת מעבדה, ברמה המחקרית אנחנו מנסים לקבוצות מסוימות לראות האם יש להם מערכת תאית, שהיא המערכת שבעצם כן מגינה עליהם, ואולי הם כן מוגנים. האם תעשו את זה למדוקאי חיסון? אנחנו עושים את זה בקבוצות קטנות למדוקאי חיסון, יש לנו כרגע ממש קיטים בודדים, אז אנחנו בודקים את הדבר הזה, כמה בכלל זה יהיה יעיל, והאם זה יהיה מדד טוב לאותה קבוצה קטנה שלא פיתחו נוגדנים. כאמור, רוב האנשים אחרי החיסון השני מפתחים. כרגע מה שראינו זה 95% מהאנשים, אפילו יותר 98%, פיתחו נוגדנים ברמה טובה. אז אנחנו מדברים באמת על המעט המיעוט שבמיעוט של האנשים. אבל ההמלצה שלך היא למי שיחלים וירדו לו הנוגדנים, כי לי היו נוגדנים והם ירדו לי לגמרי, היא כן להתחסן? כי את דיברת על מי שמאוד רוצה להתחסן. אני כבר לא יודעת מה אני רוצה, בגלל זה רציתי תשובה רפואית לגבי ההמלצה שלכם. זאת אומרת, אם אין לי כרגע נוגדנים, אבל אני כן אחרי מחלה, בסך הכל 4 חודשים אחרי מחלה, ושבוע אחרי המחלה היה לי נוגדנים. ההמלצה שלך היא כן להתחסן? אז קצת השאלה פה זה קצת כל מקרה לגופו. השאלה היא כמה נוגדנים היו, כשהם היו,
השאלה כמה היית חולה, אם היו סימפטומים, אם זו הייתה מחלה שהייתה כזו אסימפטומטית, והנוגדנים מהר מאוד ירדו, והם גם לא היו גבוהים, והם ירדו לערך ממש נמוך, לא למשהו גבולי, לא ל-0.9 או 0.7, אלא משהו ממש נמוך, אז אני כן הייתי נותנת מנה אחת, כן הייתי ממליצה לתת מנה אחת. אם לעומת זה, זה היה 5 וזה ירד ל-1.7, אני לא בטוחה שהייתי מתחסנת כרגע, הייתי מחכה. יהיו עוד חיסונים, יהיה גם מודרנה, יהיה, לא, לא בוער כרגע. כנראה שאת מחוסנת. אבל כולנו עדיין צריכים להיזהר, ויכול להיות שאם יש לך 1.1, כשהיה לך קודם 7, אולי את צריכה להיזהר קצת יותר. ירד, ירד לי ל-0.43 מ-2.5. אני חושבת שיש היגיון מסוים בזה שתיקחי מנה אחת. את לא צריכה יותר, ואחרי המנה אחת, לעשות בדיקה חוזרת. ויש בכלל אינדיקציה, רגע, עוד לא סיימתי, ויש אינדיקציה לעשות חיסון שני למי שהיה חולה, או מספיק חיסון ראשון וזהו? עקרונית, קודם כל אני אגיד, ההמלצה, ההנחיה הפורמלית של משרד הבריאות היא לא לתת למי שמחלים, נקודה. הם לא ממליצים בכלל לבדוק את הסרולוגיה, הם אומרים, מי שחלה לא צריך. אנחנו, ההסתייגות שלנו היא כן בגלל שראינו את המקרים הבודדים, ושוב, זה המקרים היותר נדירים של אנשים שלא באמת היו חולים. שהיה להם חיובי חלש, או היה להם חיובי פעם אחת ואחרי זה לא היה, והנוגדנים הם באמת כאלה גבוליים או לא קיימים. למקרים האלה יש היגיון לתת מנה אחת ולבדוק אחרי זה עוד פעם. אבל שוב, זה ברמת לא משהו שהוא, אין פה וחייבים להבין גם, אנחנו מדברים על מגפה חדשה, ואין לנו פה דברים שהם state of the art ומבוססי ספרות. אז כל אחד באיזשהו מקום פה צריך להבין שהוא מנהל את הסיכונים של עצמו. אז אפילו את זה הייתי אומרת, זה נורא תלוי. אנשים שהם עובדי בריאות, בעיניי הרבה יותר מסוכנת להם המחלה, כי אנחנו כל הזמן נחשפים, ממישהו שהיה אומר לי, תשמעי, בדיוק את הסיפור שלך, אבל אני יושב בבית, אני בהייטק, אני בכלל לא נחשף, אז בוא, בטח תחכה עוד כמה חודשים, נלמד יותר בינתיים. מישהי שבאמת שוב נחשפת ונמצאת פה בבית חולים, ואנחנו כל הזמן, והתחלואה עכשיו היא אדירה, אני כן הייתי אומרת, קחי מנה אחת, אם אין לך נוגדנים, לא רואה מה יכול להיות רע, אולי אנחנו מבזבזים מנה למישהו אחר, שזה כמובן חבל, אבל אני לא חושבת שיש בזה נזק יותר מזה. לקבל מנה שנייה כשלא צריך, זה יכול לעשות תופעה דלקתית יותר חמורה, ולכן מזה אני הייתי נמנעת. לא צריך סתם מי שלא צריך את זה. אוקיי, תודה. מה קורה עם חיסון לילדים מעל גיל 12, ואיך מתנהלים ששני ההורים בבית מחוסנים והילדים לא? שאלה מצוינת, אנחנו נראה עם הזמן. קודם כל, כרגע עוד אין חיסון מעל גיל 12, אלא רק מעל גיל 16, זה אושר, באופן כללי בעולם. כרגע פייזר מנהלים ניסויים על ילדים בגילאי 12 עד 16. אני מאוד מקווה שיהיו תוצאות טובות, ואני מניחה שככה, אין סיבה כל כך לחשוב שזה אחרת, אבל אנחנו כמובן מחכים לראות את התוצאות. אם התוצאות יהיו טובות, שהחיסון הזה הוא באמת מספיק בטוח בילדים, אז אני מניחה שזה יאושר גם בילדים, וזה יקדם אותנו יותר לקראת סוף המגפה. אני יכולה להגיד על הילדים בני 16 עד 17, אני כבר אשלים לעוד שאלה, שהרבה שואלים אותי, אני את הילד שלי, שהוא אמנם בן 18 כבר, בוודאי שמחסנת, הוא אמור ממש בשבוע הקרוב, יש לו תור, ואני חושבת שזה בוודאי מומלץ. שוב, אנשים בריאים וזה, ראינו כבר מיליונים של אנשים, אנחנו מכירים את תופעות הלוואי, אני לא חושבת שיש משהו שהוא חמור ומתקרב אפילו לסכנות שיש כרגע במחלה הזאת. ואנחנו בתור הורים שאנחנו מחוסנים והילדים שלנו לא, אז מן הסתם אנחנו מסכנים אותם כרגע? לא, להפך. אתם לא מסכנים אותם כי אתם מחוסנים. אז לכן אני לא חושבת, אני חושבת שעוד פעם מי שיסכן זה הם שילכו לבתי הספר ויפגשו עם ילדים אחרים ויגיעו חולים. ולכן אולי מסר נורא נורא חשוב, זה גם אנחנו כשכולנו נהיה מחוסנים, אני מניחה שפה בקהל רובכם לא מחוסנים, אבל גם אני, ואני אומר את המסר הזה לכל המחוסנים כמוני, אנחנו חייבים להיבדק אם יש איזושהי חשיפה משמעותית. אנחנו כאילו, התחושה היא שאנחנו מחוסנים, אין לי מה לבדוק, אני גם אם נחשפתי למישהו, נניח הילד שלי בבית, או השכנה, או מישהו, או בעבודה, אין לי מה לבדוק, כי אני מחוסנת, זה לא נכון. עכשיו זה השלב שבו אנחנו בעצם לומדים, עד כמה יש משמעות לחשיפות האלה, האם אני אחרי חשיפה כזו אהיה נשאית אולי? וזו השאלה, האם אני אהיה נשאית ואני מסכנת אחרים בזה שאני אדביק מישהו, זה מה שאנחנו כרגע צריכים לבדוק, ולכן אנחנו גם, לא יודעת אם שמתם לב, אבל תשימו לב, מאוד מאוד בשיבא מקפידים
על זה שאנשים ילכו ויבדקו כל סימפטום קטן, זה כרגע הזמן שבו אנחנו צריכים שכולם יעשו את הבדיקות על כל פיפס, על כל דבר, מכיוון שאנחנו צריכים להבין באמת עד כמה החיסון הזה יעיל, גם בנושא של המדבקות, כמה אנחנו לא מדבקים אחרים. תודה. אפשר לשאול? כן. הבן שלי קיבל, הוא בן 40, 40 פלוס, הוא קיבל פה חיסון במסגרת מרפאת אלרגיה. יש שם סדר, זה כל אחד עולה, זה לא בסדר, יש פה מלא שאלות. רגע. לפי הצ'אט, עדיף ללכת לפי הצ'אט, זה פשוט כל אחד רוצה שיענו לו. טוב, אני אלך לפי הצ'אט, ואז רק נראה אם יש שאלות שעל הריון כבר דיברנו. אבל לא התייחסת לנושא שלא מחסנים עובדות, סליחה שאני מתפרצת, אבל מצד אחד אני עובדת בית חולים, אבל אני בתחילת הריון עוד בשליש ראשון, ההמלצה היא להתחסן החל משליש שני, ולא מאפשרים לי להתחסן בתוך בית חולים, אני... לא, אם את רוצה להתחסן, אף אחד לא עוצר אותך. אין לא, לא מאפשרים לא... יותר לחסן עובדים אחרי יום שישי הקרוב. לא, זהו, אז את אני אולי אקדים ואגיד. יש לנו כרגע, וזו הסיבה שאני בכל זאת עושה את זה, כי כן, יש אפשרות לחסן חיסון ראשון. אנחנו מאפשרים עוד פעם אחת ביום של האלרגים, שזה הראשון לפברואר, יום שני הקרוב. זה כן, התאריך האחרון שבו נוכל בשיבה. אבל למי שנמצאת עדיין בשליש ראשון... לא יגידו לך לא אם את מחליטה, לא יגידו לך לא. זה כל אחד... נכון, אבל ההמלצה של כולם זה להתחסן החל משלי שני. כולם ממליצים. זו המלצה פורמלית, הסברתי ממה היא נובעת, או שתוכלי לעשות את זה אחר כך בקהילה, זו החלטה שלך. תוכלי לעשות את זה אחר כך בקהילה, או לעשות את זה עכשיו בשיבה, אף אחד לא יגיד לך לא, אבל זאת תהיה החלטה שלך. כן, טוב, תודה רבה. אני רוצה רגע גם לשאול עוד בהקשר של הריון. כן. אני רוצה לדעת, אנחנו יודעים בוודאות שה-mRNA והחלבון שנוצר ממנו לא חוצים שלייה, או שזה סתם הנחה? אני שמעתי הרבה שאומרים שזה לא נכון. בטח לא יודעים, אבל רק תשתיקו אחרי זה בבקשה כולם. אני פשוט תשתיק את כולם. אוקיי. ההנחיה, כל הזמן יפריעו לי פה, סליחה. מה הייתה כבר השאלה? אני כבר במרוב... לגבי עם ה-mRNA והחלבון שנוצרים חוצים שלייה. ה-mRNA, אוקיי. אז קודם כל, עוד פעם, אני לא יעזור כלום, אני אחזור על זה. זה לא שאנחנו יודעים משהו. אף אחד לא בדק כמה זה חודר, כמה זה זה. ההיגיון, מה שאנחנו יודעים על ה-mRNA זה ש-mRNA זה דבר שמתפרק נורא מהר. כלומר, הסבירות שה-mRNA הזה עובר, אנחנו גם חושבים שרוב תופעות הלוואי שיש, שתכף בטח נגיע לדבר עליהם, נובעות יותר מהמעטפת השומנית שיש מסביב ל-mRNA. mRNA מתפרק נורא מהר. אז הוא מגיע לתא, הוא לא חודר את הגרעין, ולכן כל מיני דברים של לעשות סרטן, וזה לא הגיוני, להשפיע על פוריות, לא הגיוני שהוא יעשה את זה. שוב, זה לא שאנחנו יודעים, אבל זה פשוט לא הגיוני שהחיסון יעשה את הדברים האלה. ולכן לא סביר שזה יגיע עד לשליה, יחצה אותה, זה ממש ממש לא סביר. אוקיי? לדעת אנחנו לא יודעים, אבל אין באמת היגיון בזה. עוד שאלות על היריון, או שאני מתקדמת לפי הסדר? כן, עוד שאלה אחת על היריון. במידה, ונגיד, לדוגמה, אני רופאה, ואני כרגע נמצאת במרפאות אמבולטוריות, אז אני נחשפת לאנשים, אבל רק שאני עם מסכה והם עם מסכה. שאלה אם במצב כזה, את בכל זאת חושבת שכדאי להתחסן, אני בשבוע 18, או שעדיף לחכות יותר מאוחר לכיוון הטרימסטר השלישי, בהנחה שהסיכון הוא כנראה לא מאוד גבוה להידבק ככה. תראי, כרגע אנחנו רואים את הזן הבריטי הזה, שהוא נורא נורא מדבק, אז שוב, זה באמת ניהול סיכונים, וזה איזושהי תחושה, לי הייתה תחושה, אם זה הייתי אני, או שוב, אם היו לי בנות, יש לי רק בנים, שאני הייתי ממליצה להתחסן בצורה די חד משמעית. להם. אבל שוב, זה לא מבוסס על זה שעשו ניסויים, ולכן אני קצת זהירה עם הדבר הזה. אני חושבת שכרגע המגפה מאוד בצורה מסוכנת, אנחנו רואים כל יום, וראינו נשים בהיריון, ואנחנו יודעים שזה יכול לעשות מחלה קשה בהיריון, והחיסון, אני לא רואה מה יכול לעשות, אני תכף נגיע לדבר על תופעות לוואי, אבל גם התופעות לוואי הנורא נדירות שראינו, הם חלפו, אין משהו שכרגע נראה לי שיכול לסכן, ושוב, גם לא בעניין של ההיריון, ולכן אני אישית כן הייתי, בוודאי בשבוע 18, ובטח מישהי שעובדת במרפאות, אני הייתי הולכת להתחסן. אוקיי, תודה. ורק עוד שאלה אחת לגבי המוטציות בהקשר הזה, שהן יותר מדבקות, אז אנחנו חושבים ש...
אם החשיפה היא ללא מסכות, אז נדבקים יותר מהר, או שאנחנו חושבים שיכול להיות שגם עם מסכות, אז זה לא מספק, ובכל זאת אפשר להידבק מהם? זה בדיוק הנקודה. מה זה אומר שזה יותר מדבק? זאת אומרת שאפילו אם היה לי רק וירוס אחד שנכנס נניח ללוע, כבר הוא יכול בעצם להתרבות כי הוא חודר לתא ואז אני אדבק. בעוד שנניח בלי המוטנט, אז הייתי צריכה שיהיו לי 10 או 20 ויריונים שיכנסו. עכשיו, מה נכנס? מספיק ששמתי את המסכה, הכל היה בסדר, אבל לשנייה נגעתי בכרטיס אשראי שנתנו לי המטופל, הכרטיס מקבי או איך שזה נקרא, ואני מעבירה אותו. ואני נגעתי במשהו משותף, ואחר כך נגעתי במסכה, ויריון אחד אולי בקושי היה שם, אבל יכול להיות שהוא יחדור כשזה משהו כל כך משמעותי. אני אחר כך אגע במסכה ואגע בפנים, ובזה אכלתי אותה. ולכן ההדבקה היא הרבה יותר גדולה, זו הסיבה שאנחנו אמרנו, אנחנו מסתכלים עכשיו על חשיפות, אפילו של 5 דקות, לא של 15 דקות. זה לא מבוסס על משהו מדעי שאומר, הווירוס עכשיו תוך 5 דקות, אלא פשוט על העובדה שכנראה אתה צריך אינוקולום הרבה יותר קטן, אתה צריך פחות וירוסים בשביל להיות מדבק, ולכן צריך להיות הרבה יותר זהיר, ולכן כן, אפילו עם 2 מסכות, מספיק שעשית משהו לא במודע, יש סיכוי שזה יקרה, ולכן אני יודעת במרפאה, אני מקפידה עוד 1,000 פעמים על האלכוג'ל שיש לי בכל מקום, וכמובן על המסכה, ואומרת לכל חולה להרים את הזה על האף, כי ככה זה עובר, אין מה לעשות. אני רגע, היא יכולה לשאול שאלת המשך, את הזכרת במשפט יום, ביום שני יש יום שמחסנים אלרגיים? נכון. איך אפשר להירשם ליום כזה? אז בכלל, כל הרישום ליום של יום שני, זה לאלרגים סגור לגמרי? אבל אם זה עובדי שיבא, והם באים כאילו חיסון ראשון. גילי, הם צריכים, גילי. כן. לדרך המוקד 2030, מישהו אלרגי למוקד 2030, ורד רושמת אותה, מעבירה לננסי. אך ורק לעובדי שיבא. אוקיי. אני יכולה להתפרץ ולשאול שאלה? כן. שומעים אותי? אז סליחה שהתפרצתי, פשוט זה נושא שלא ממש כאילו מה שמדובר עכשיו. אני, יש לי מחלה אוטימונית ואני מטופלת במאבטרה, בריטוקסימאב, ואני קיבלתי את המנה האחרונה ב-22 לדצמבר. אני כאילו, הרופא שלי גם דיבר עם ננסי על זה, ואני אמורה לחכות, אבל נורא מתוסכלת, אז חשבתי שאולי אני אקבל איזה תשובה אחרת פה בפורום הזה, כמה זמן אני צריכה לחכות כדי לקבל את החיסון אחרי המאבטרה. אז כל המצבים האוטואימוניים, ששם אנחנו כן חוששים, שיכול להיות שיהיה איזשהו תגבור, זה אני חושבת שמאוד חשוב כן לדבר עם הרופא המטפל, שידבר עם ננסי, ורק במקרים האלה לסגור את זה. אם ימליצו לך לדחות, אני הייתי דוחה. כן, כי אני הבנתי כאילו לפי מה שאני קוראת גם בכל האגודות של רומטולוגיה וכאלה, שהשימוש בריטוקסימאב הוא עצם ההבדל בין כל המחלות האוטואימוניות ורומטולוגיות, שההתנהגות היא קצת שונה. נכון, לכן עוד פעם, בסיטואציות האלה אני כן הייתי מחכה. 3 חודשים, 4 חודשים. אני רוצה לעבור אבל לפי הצ'אט, כי אחרת זה באמת מפריע. אוקיי, אני סליחה שהתפרצת, אני צריכה ללכת. תודה רבה לפרופסור רגב. תודה. אפשר לחזור למוטציות בבקשה? כן, לחזור למוטציות. מה השאלה? השאלה, האם חיסון של פייזר הוא עובד על כל המוטציות הידועות כרגע? דרום אפריקאי ובריטי והשלישי מאמריקה? יש לנו כל יום ויהיו לנו כנראה עוד מוטציות, וזה בהחלט הדבר אולי שהכי מדהיג כרגע, כי החיסון באמת נראה מאוד יעיל ומאוד מבטיח, והכל נראה נפלא, אבל אז שוב מפתיעים אותנו מאחורנית, וזה המוטציות. אנחנו עוד לא יודעים, אין לנו תשובות מוחלטות, על הזן הבריטי יש כבר כן עדויות שהחיסון יעיל כנגדו, ולכן, והזן הזה גם מאוד מאוד נפוץ בארץ. הזנים האחרים, הדרום אפריקאי, יש לנו כבר זנים כאלה בארץ, ובודקים את זה ממש בימים אלו, אצלנו גם, במעבדה לווירולוגיה, ואני מקווה שיהיו לנו תשובות. אין לנו כרגע עדיין את התשובות בצורה ברורה. אנחנו מקווים שהחיסונים האלה כולם, ואני לא חושבת שוב שיש לנו איזשהו הבדל, מודרנה אומנם יצאו באיזו הכרזה, שזה יעיל על כולם, אני עוד לא יודעת על מה זה מבוסס, אבל אני מניחה שאם מודרנה, אז סביר להניח שכרגע גם זה של פייזר, ואני יודעת שהם כבר התחילו לעבוד על רגישות יתר, כלומר
החיסונים החדשים יהיו עוד יותר יעילים כנגד כל המוטציות שאנחנו מכירים אותם היום, אבל שוב, יצוץ מוטציות חדשות כנראה. תודה. יש, האם תרומת דם פוגעת ברמת הנוגדנים? לא רואה שום היגיון שזה יקרה. שמישהו תרם דם, האם זה יפגע? לא, זה מנה, לא רואה למה שזה יהיה. מערכים של בדיקת סרולוגיה, כשאומרים מעל 1-1, אז זה כבר דיברנו, אבל אני שוב אגיד, מעל 1-1 זה נוגדנים חיוביים, כמו שאמרתי, במחלימים ראינו ערכים שנעים בין 1-1 ל-10 בממוצע, במחוסנים אנחנו כרגע רואים ערכים שנעים בין 4 ל-60 אפילו, כמה זה ירד לאורך הזמן, זו שאלה שאנחנו נראה, אבל האם יש הבדל בין מישהו שיש לו 4 למישהו שיש לו 40? כנראה שלא. לפחות לא בנקודת הזמן הזו. יכול להיות שעם הזמן זה ירד יותר מהר, זה פחות. כל זה אנחנו עוד לא יודעים ואנחנו נלמד. מדוע לא מאפשרים לנשים בהיריון שעובדות שיבה להתחסן? דיברנו. מאוחרים יותר אני אסביר, זה הכל בעיה לוגיסטית. כמו שאמרתי, החיסון של פייזר נורא נורא מסובך. זה מנות שצריכות להיות במינוס 80, מעבירים בדיוק מהמנות, ולכן גם כל מי שירצה אחרי הפגישה הזו או לפניה להירשם לחיסון, למועד החיסון ביום שני, חייב להירשם ב-20-30, כי מחר אנחנו פיזית מזמינים את זה מהמשלט, מביאים את זה לשיבה, וזה כמות מאוד מוגדרת, וזו הסיבה של הנוקשות הזו, זה לא מאיזה סיבה אחרת, וכל פעם שזה נפתח מחדש, זה פשוט בגלל שהלוגיסטיקה היא כל כך מורכבת, ופתאום כן אפשרו לנו עוד איזה בית של עוד 100. אז זו הסיבה שזה לא משהו אחר ולא איזה כל מיני רצונות של מישהו, אלא באמת פשוט בגלל הלוגיסטיקה המורכבת. אפשר לשאול משהו רגע? כן. את אמרת עכשיו שמודרנה אמרו שהחיסון שלהם יעיל נגד המוטציות כנראה, ופייזר הולכים להוציא איזה חיסון מחודש. לא, כולם יוציאו. לא, לא, כרגע אני לא חושבת שיש הבדל ביניהם. ההבדל כרגע בין פייזר... מה ההבדל? ההבדל כרגע ביניהם הוא בלוגיסטיקה שהיא הרבה יותר נוחה של מודרנה. אני לא חושבת שיש איזה שהם הבדלים אחרים שאנחנו יכולים להגיד עליהם. אני לא מאמינה שיש הבדל בעמידות שלהם למוטציות, אני לא מאמינה שיש הבדל ביעילות, עוד פעם, אנחנו לא יודעים, אבל מה שראינו מהניסויים הקליניים שלהם, הם שניהם מצוינים, ממה שאנחנו לומדים מהמחקר שלנו כרגע נראה, שבאמת פייזר מצוין, על מודרנה אנחנו נלמד עם הזמן. זהו, אני לא חושבת שאנחנו יכולים להגיד שיש אחד שהוא יותר טוב מהשני כרגע. אני שמעתי פשוט שעל מודרנה יש תופעות לוואי יותר חריפות, כך אמרו. האם יש לזה בסיס? אני לא חושבת שבשלב הזה יש לזה בסיס. ואם פייזר אמורים להוציא משהו יותר משופר למוטציות חדשות שיוצאות, האם כדאי לחכות לחיסון מחודש? כן, זו שאלה טובה. לדעתי לא כדאי כרגע לחכות. אני חושבת שעד שזה יקרה, קודם כל ברגע שהם יתחילו לפתח את זה, זה לוקח להם זמן. אני מקווה ומניחה שזה יהיה משהו של אולי בעוד שנה או לקראת החורף הבא, יהיה לנו אולי כמו שהתחסנו בעבר לשפעת, נתחיל להתחסן לקורונה. פעם בשנה, אני מקווה שלא בתדירות יותר גבוהה מזה, אולי אפילו פחות, אולי זה יהיה פעם בשנתיים. שוב, נלמד את כל הדברים האלה, אין לי תשובות, כמו שמראש הזהרתי להרבה מאוד דברים, אבל אני חושבת שכרגע אני הייתי הולכת להתחסן, כי כרגע המחלה והתחלואה היא מאוד מאוד גבוהה, ואנחנו רואים ממש את ההשפעה של זה על עובדי שיבה בצורה כל כך מרשימה, אם לפני כמה שבועות, ובוודאי בגל כזה גבוה כמו שהוא עכשיו, היו לנו המון אנשי צוות שחולים, אנחנו רואים את זה הולך ומתמעט, יש לנו המון חשיפות פה ביחידה שהצוות שלי מטפל בהם, אבל הרוב הגדול של החשיפות זה חשיפות בגלל אנשים שהגיעו מבחוץ או חולים שחלו ולא התחסנו. בקרב העובדים, רוב אלה שחולים כרגע זה אנשים לא מחוסנים. ממש בודדים, יש לנו מקרה אחד למעשה אמיתי של מישהו שהוא אחרי החיסון השני. והוא חולה. כל שאר המקרים הם אנשים שבעצם נחשפו עוד לפני החיסון השני, ולכן אין לי ספק שהחיסון הזה מאוד מאוד יעיל, והמחלה כרגע היא מאוד מאוד מסוכנת, ולכן אני חושבת שכן צריך להתחסן. אוקיי, ושאלה, האמת שזו שאלה מאוד חשובה, סליחה שאני ככה מתפרצת. למי שיש מחלת אור נדירה בשם איכטיוזיס, אם את מכירה, האם את חושבת שיש מניעה מלהתחסן?
אין לו מחלה, כלומר, ברמה גבוהה, אבל גם אין רופא שבגלל זה שמטפל בו בתקופה האחרונה, להתייעץ איתו. אבל יש איזו התלבטות לגבי זה, האם זה עלול לעשות משהו, כי זה נדיר. על פניו אני לא רואה סיבה להימנע ממחלת אור, לא רואה שום סיבה להימנע. ואם זה משולבים... יש פה שאלה על מה הסיכונים של מחלים לקבל שתי מנות חיסון, האם יש יותר סיכונים למחלים להתחסן בשתי מנות. אז אני אגיד, כן, לפחות ברמה התיאורטית יש סיכון כזה, ואנחנו רואים גם שאנשים שהיו להם נוגדנים, ובכל זאת איכשהו הלכו להתחסן, היו להם יותר תופעות לוואי. זה כנראה יותר מעורר את המערכת, ועושים איזשהן תופעות לוואי, שהן יותר התופעות הדלקתיות, שזה אומר יותר חום, יותר סימפטומים כאלה סיסטמיים, ותיאורטית יש גם סכנה של ממש התלקחות מהסוג הזה של משהו דלקתי. אני לא ממליצה למי שמחוסן, למי שחלה בעבר, לקבל את שתי המנות. כמו שאמרתי בהתחלה, מישהו שאין לו נוגדנים בכלל, כן לקבל מנה אחת, ולעשות סרולוגיה, ואז בהתאם אנחנו נשקול אם יש טעם לקבל את המנה השנייה. כי שוב, יהיו מקרים בודדים של אנשים שבעצם לא חלו, ואז יכול להיות שיהיה טעם לקבל גם מנה שנייה, אבל אלה המקרים הממש נדירים. שאלה לגבי תופעות לוואי של כן. החיסון. אם אחרי חיסון ראשון היו תופעות לוואי של קצוצים בחצי פנים, מה ההמלצה לגבי החיסון השני? אוקיי, זו שאלה מצוינת. ואם זה יכול להיות קשור לשיתוק, שיתוק בחצי פנים, כי זה... זו שאלה מצוינת, ובדיוק אתמול היה לי דיון עם מנהל מחלקה נוירולוגית מסורוקה, שמרכז את כל המקרים בארץ. אז קודם כל כן, אנחנו רואים יותר תופעות כאלה של נימול, הרוב זה בפנים, לפעמים זה ביד, נדיר מאוד ברגל, אבל אלה הדברים הם מאוד מאוד נדירים. הקצוצים סביב הפנים פחות נדירים, אנחנו רואים את זה, ראינו את זה בשיבה בכמה וכמה עובדים. והתופעה הזו, מה היא, אנחנו עדיין לא, קודם כל זה חולף, כן? זה חולף אצל האנשים תוך בדרך כלל שעות בודדות, לפעמים יום יומיים. ואחת השאלות היא מה המקור של הדבר הזה. ואתמול ככה היה לנו דיון מאוד זה, האם זה איזשהו גירוי של הרפס, ואז אולי דווקא אם זה הרפס, אז אולי זה לא יחזור בפעם השנייה. הוא חושב שזה איזשהו גירוי לימפתי, שהוא העלה תיאוריה מאוד מאוד מעניינת, הכל ברמת תיאוריות, כמו שאמרנו, והוא אמר, אני אגיד לך מה הפתרון סבתא שלי, מה התרופת סבתא שלי, אנחנו כעיקרון, מישהו עם מקצוצים כן ממליצים שיקבל את המנה השנייה. הוא הציע, והרעיון שוב, מעניין מאוד, אני אתן לו גם, אני אתן לו את הקרדיט, זה פרופסור גל איפרגן מסורוקה, להתחסן ביד השנייה, כך שאם יהיה, אז יהיה עוד פעם משהו עדין בצד השני, ולא משהו יותר חמור באותו צד. האם זה באמת יעבוד? עוד פעם, אין לנו מושג, אבל זה מה שאנחנו יודעים נכון להיום. לגבי בלס פלסי, כלומר, אם יש ממש שיתוק בפנים, שהיו מקרים בודדים כאלה בארץ, לא נראה לנו שזה יותר מאשר השכיחות בדרך כלל שיש באוכלוסייה, ותמיד בכלל על תופעות לוואי נורא נורא קשה לדעת אחרי חיסון. כי תמיד אנחנו אומרים, רגע, קרה לי משהו אחרי, ויש לנו מישהי אצלנו, שאבא שלה מספר ימים אחרי החיסון קיבל התקף לב. זה קשור או לא קשור? כמה התקפי לב יש לאנשים בגילו, והוא איש מבוגר. אז די ברור שזה לא קשור, וזה סתם קרה. אבל איך אתה תוכיח שזה בגלל החיסון או לא? הדרך להוכיח כל מיני תופעות כאלה, הם רק לאורך זמן שאנחנו מסתכלים מה השכיחות באוכלוסייה של אותה תופעה, לעומת מה השכיחות באנשים שהתחסנו שזה קרה בטווח הקרוב, ובצורה כזו מראים שיש באמת קשר. אוקיי, אז לכן מאוד קשה להגיד, ועל בלס פלסי כרגע לא נראה לנו שיש קשר, אבל אי אפשר לדעת, מישהו שהיה לו אז נותנים לו סטרואידים, ושוב, האם לחסן פעם שנייה או לא, יש לנו ויכוחים, אני יכולה לומר, בין הרופאים השונים, ואני חושבת שזה באמת איזשהו שיקול מאוד אישי של כמה אתה חושש מהמחלה, לעומת כמה אתה חושש מתופעת הלוואי שהייתה לך ואתה מכיר אותה. והפתרון שלנו, אני אגיד עוד דבר, בשיבה הוא בכל זאת שכן אפשר לבדוק נוגדנים, ואז מישהו כזה שהיה לו איזושהי תופעת לוואי, היו לו נוגדנים מאוד גבוהים, יכול להיות שזה שיקול להגיד אני דוחה את זה קצת. מישהו עם נוגדנים מאוד נמוכים, אז יכול להיות שבכל זאת זה איזשהו שיקול להגיד, אני לא בטוח כמה אני מחוסן, מספיק, ואולי עדיף לי לקבל את המנה השנייה בכל זאת. אוקיי, תודה. אז בעקבות אלרגיה, ננסי אמרה שאפשר לחכות עד 6 שבועות
מהחיסון הראשון. זה נכון, ואז לקבל את השני. זה נכון לגמרי, הבעיה רק ששוב, אני לא יודעת אם נוכל לקבל את החיסון השני פה, אני לא יודעת אם אמיר עדיין פה על ה... על ה... זה איתנו, אבל השאלה אם אפשר יהיה לקבל את החיסון השני בשיבא, אני לא בטוחה, אבל okay. בכל מקרה בקופה כן, ומבחינת הדחייה לדחות את זה בעוד שבועיים אין שום בעיה. אוקיי, okay, תודה. פרופסור אגב? כן. רציתי לשאול בבקשה לגבי אנשים שאלרגים לסוגי פניצילין שונים ונזקקו לסטרואידים בפעם הראשונה שהם נחשפו לפניצילין, האם הם יכולים להתחסן? עוד פעם, מישהו ש... אלרגי לפניצילין, לסוגים השונים, ובפעם האחרונה שהוא נחשף לפניצילין, הוא קיבל סטרואידים כי הוא התנפח. האם הוא יכול להתחסן? עקרונית, על אירועים של משהו שהוא מאוד נקודתי רק לתרופה מסוימת, אז עוד פעם, הדברים האלה אנחנו בדרך כלל מעבירים לננסי, ולדעתי ננסי לא איתנו היום פה על זה. אם יש עדיין שאלה, אתה יכול להעביר את זה ל-2030, לדעתי אין בעיה להתחסן, אבל אם אתה מתלבט, אז תעביר את זה ל-2030 במייל, לבירורי קורונה, ואנחנו מעבירים את זה לננסי ותקבל תשובה. בסדר, תודה רבה. יש פה עוד שאלה על איך לתזמן את החיסון קורונה יחד עם חיסון לשאלת. אז ההנחיה שלנו עקרונית, ושוב היא גם לא לגמרי מבוססת ספרות, היא להרחיק בין חיסונים במרחק של שבועיים. זאת אומרת, לתזמן את זה לפחות שבועיים בנפרד. אם יש עכשיו את השאלת, לחכות שבועיים לקורונה, או להפך, המקום היחידי ששם אנחנו לא מקפידים על זה בכלל, זה החיסון של טטנוס, שכמובן אם יש איזשהו אירוע וחייבים לקבל טטנוס, לא מעניין אותי שלפני שבוע קיבלת קורונה, ניתן לך טטנוס, כי זה חשוב. פרופסור רגב, אפשר שאלה? כן. רציתי לשאול, אני קיבלתי אתמול את התוצאות שלי אחרי שבוע של כאילו אחרי חיסון שני, ויש לי 18. ולחברה יש 50 ו-60, זה אומר שאני פחות מחוסנת מהם? אז אמרתי קודם, אני אגיד שוב, אנחנו כרגע לא יודעים, אני לא חושבת, גם מישהו עם 4 הוא כנראה מספיק מחוסן נכון להיום, אז היום אני חושבת שהתשובה היא די ברורה שלא, את לא פחות מחוסנת, האם לאורך זמן את היא פחות מחוסנת, אני לא יודעת לענות על זה עוד ואנחנו נצטרך לעקוב. הבנתי, אבל כאילו, למשל אם עכשיו מורידים מסכות, קבוצה של אנשים שהם עברו את השבוע מהחיסון השני, ויש להם ערכים שהם מעל 0.8, שהם כאילו מחוסנים, אז מותר גם אם יש לך ערכים כאלה ואחרים, אני מבינה. כן, אבל עוד פעם אני אדגיש, עקרונית אנחנו כרגע עוד לא מורידים מסכות, אוקיי? זה אוקיי. מאוד חשוב להגיד לכולם. כרגע הנחיות אוקיי. בוודאי במדינה, ותכף נדבר אולי על מה אנחנו בשיבה רוצים לעשות קצת שונה, אבל במדינה אין שום שינוי כרגע. אוקיי, וייקח זמן לצערי עד שאנחנו נוכל להוריד את המסכות, כי יש הרבה מאוד אנשים באוכלוסייה שהם לא. אחת הסיבות שאי אפשר להוריד זה שאנחנו עדיין לא משוכנעים, שאנחנו לא מדבקים. אוקיי, גם אם אני היום מחוסנת ואני מוגנת, יכול להיות שאם אני אפגוש חולה שידביק אותי, אני אהיה נשאית של זה, גם אם זה רק ליום או לשעות, ואני יכולה להדביק מישהו אחר. וזו הסכנה, ולכן אנחנו ממשיכים להסתובב עם מסכות כשאנחנו עם עוד אנשים. עכשיו, יש היגיון שאם אנחנו רק אנשים שכולנו מחוסנים, אז אנחנו יכולים אולי, וזה הרעיון גם בתו הירוק, שעוד נראה לאן המדינה תיקח אותו, אבל אנחנו רוצים בשיבה כן ליישם אותו, ולאפשר למשל במקומות מאוד מוגדרים, וזה יהיה תחת בקרה מאוד מאוד, זה לא סתם אנחנו פה נפגשנו, אלא בחדר האוכל, עם מישהו שיעמוד בכניסה, ויראה שבאמת לאנשים יש את אותו תו ירוק, ועם התו הירוק הזה, שהוא גם עם תמונה כמובן, רק עם זה אפשר יהיה להיכנס לחדר האוכל, ונדע שכל מי שבפנים מחוסן, בין אם יהיו שם כאלה עם 1.1 ויהיו כאלה עם 40, ההנחה היא שכולנו מחוסנים. אוקיי. Okay. בהמשך לשאלה הזאת, ברשותך, רציתי לשאול, הרי, כמו שאמר, באמת יש כל מיני אנשים, 1.4, 1.50, ואנחנו לא יודעים מה יהיה הצפי, ולכמה זמן, כאילו, מבחינת הנוגדנים, ואיך זה בא לידי ביטוי, האם יש איזשהו מתווה לבדיקות? זאת אומרת, לתוך העניין, האם, נגיד, סתם דוגמה, אני כמוה, לי יש גם 18, האם לתוך העניין, בעוד חצי שנה, אני צריך לעשות סרולוגיה חוזרת, או בעוד שנה, וכן הלאה. אז קודם כל, בגלל שאנחנו עושים גם מחקר מאוד גדול בשיבה על כל נושא הסרולוגיה ועל הדינמיקה, מה קורה לאורך זמן, אנחנו בהחלט נזמין את האנשים לבוא ולהיבדק שוב, אפילו כבר בעוד חודש, ואחרי זה שוב בעוד מספר חודשים,
כלומר, מי שירצה פה את המעקב כרגע בחצי שנה הקרובה, והוא עובד שיבה, יהיה לו את האפשרות למעקב כזה, ונוכל לדעת מה קורה. זה בדיוק הרעיון, נורא חשוב ללמוד מה קורה, מה הדינמיקה של הנוגדנים, אנחנו יודעים מה קורה במחלימים, אנחנו לא יודעים מה קורה לגבי אנשים מחוסנים, ואנחנו היום הראשונים בעולם שיכולים בעצם ללמד את העולם כולו מה קורה. ולכן אנחנו מאוד מאוד מאמינים, ובאמת פרופסור קרייס שם המון משאבים על כל הנושא הזה של סרולוגיה, בשביל שיהיה לנו את הנתונים האלה ונוכל ללמוד מהם, וללמד את העולם כולו. כנראה יכול להיות שאני פספסתי בהתחלה, לגבי מה ידוע לך מהמחקרים, מה שאת יודעת, לגבי פגיעה בפוריות של נשים, ככה נושא שסוער בתקשורת. נכון. וברשתות. אוקיי, אז לגבי פוריות יצאו כל מיני דברים שהם פייק ניוז לגמרי, לא מבוססים. שוב, ההיגיון הביולוגי, ידע אמיתי שנצבר שלהגיד, נתנו את זה ל... כבר היום זה בטח 20 מיליון אנשים שכבר קיבלו את החיסון הזה, כי יש לנו שניים פה, כמה מיליונים בארצות הברית, כמה מיליונים באירופה, יש לנו כבר עשרות מיליונים לדעתי, או 10 מיליון בטח, אני חושבת שגם יותר, שקיבלו בעולם את החיסון הזה, אבל עוד אין ידע אם יש פגיעה בפוריות, כי עוד לא עבר מספיק זמן. אז אנחנו לא יכולים להגיד משהו בצורה ברורה, אנחנו כן יכולים להגיד מה ההיגיון הביולוגי, ואין היגיון ביולוגי שזה יפגע בפוריות. אין שום דבר, יצאו כל מיני פייק נוז, שבגלל שזה דומה ככה, דומה אחרת, אני לא רואה שום היגיון, ואני חושבת שנשים צעירות, בטח אם הן אחיות בבית חולים, צריכות להתחסן, מכיוון שהן מאוד מאוד חשופות, וכל מה שאנחנו רואים עכשיו, כרגע בתחלואה, זה הרוב, זה מהצוות הסיעודי, שמטפל בחולים, לא התחסן וחולה עכשיו. אז במובן הזה, אני חושבת שחד משמעית, לכו להתחסן, הסיכון, לפגוע בפוריות הוא נראה לי באמת הרבה הרבה יותר קלוש והזוי מאשר הסיכון שיש במחלה הזו, שיכולה לעשות דברים הרבה הרבה יותר חמורים. מהר, תגיד דוקטור. כמה? רגע, רגע, אני אלך רגע לפי השאלות עוד, בסדר? ואז נכנס. רלוונטי לגבי גם נשים מניקות. לגבי נשים מניקות כבר דיברתי קודם, ואני חושבת שזה מצולם, אמרתי, אין שום סיבה לא לחסן נשים מניקות, להפך, אולי זה אפילו עובר לתינוק, והוא באופן כזה גם מתחסן, אנחנו רוצים לבדוק את זה במסגרת מחקר, אם יש ביניכם נשים מניקות שירצו להצטרף, לתת חלב ונבדוק את זה, אם יש לזה נוגדנים, אז אנחנו נשמח, אפשר לפנות או ליואב ינון או אליי, ואנחנו נשמח לחבר כל אישה מניקה בשביל לבדוק אם יש לה גם נוגדנים בחלב, אנחנו חושבים להפך שזה רק אולי יעזור גם לתינוק. תוכלי בבקשה להתייחס לטענות או חששות לגבי תגובה אוטואימונית עתידית, דברים שעלו כאופציה עם כל הטכנולוגיה של mRNA, האם בעתיד יכול להיות תגובה אוטואימונית כלפי חלבונים דומים לחלבון המטרה? אז אני חושבת שאחד, עוד פעם אני מפנה להרצאה המצוינת, גם של ננסי וגם של גידי רחבי שהתייחסו לזה בעריכות. אני חושבת שכשאנחנו מדברים על תופעות לאורך זמן, שוב, אין לנו את הידע, אני אחזור על אותו משפט, אבל אין היגיון שיש תופעות לאורך זמן. האם מישהו עם מחלה אוטואימונית, שם זה לא יעלה ולא יתגבר, על זה יותר קשה לנו לענות, ובזה אני יותר זהירה בתשובות שלי. אבל לאורך זמן מישהו בלי רקע כזה, שזה דווקא מה שיעורר את זה, אין ממש היגיון בזה, בטח לא לאורך זמן, אלא באמת אולי המשהו היותר מיידי, וזה אנחנו עוד לא יודעים. גילי, כמה נושא של נשאות במחוסנים מבוסס על בדיקות PCR או על דגימות? אין על זה ידע, ולכן אנחנו, כל מה שאמרתי על זה שאולי מישהו יהיה נשא זה ממש לא מבוסס, אני אגיד יותר מזה, מתוך הדברים הראשונים שאנחנו רואים, לדעתי זה להפך, זה לא קורה, אני חושבת שהחיסון, בטח כשאנחנו מגיעים לרמות נוגדנים גבוהות, הוא מגן מספיק וזה כנראה לא המצב, ולא נהיה מדבקים, ולכן אני מאוד אופטימית שיגיע הרגע שנוכל להוריד את המסכות האלה, זה לא ששנים עכשיו נהיה עם מסכות, ואני גם חושבת שנוכל לעשות את זה בתוך שיבה, אולי עוד לפני שנעשה את זה בכל המדינה, אבל אנחנו צריכים עדיין קצת זמן בשביל להוכיח ולראות את זה. כרגע אנחנו רואים כבר עכשיו שאנשי שיבה שנדבקים אחרי חיסון, לא, כמעט לא מדבקים, אני עוד פעם זהירה מאוד, אבל אין להם נגיף ובטח לא ברמות גבוהות. אז בדיוק אחרי הדברים האלה אנחנו עוקבים, וזו הסיבה שכל כך חשוב שמישהו שיש לו, גם אם הוא מחוסן, אבל בבית מישהו חולה, שיבוא ויבדק. אנחנו חייבים לראות את המקרים האלה, בשביל שלא נחשוב שהכל נפלא, ובעצם לא נבדוק את זה,
ואז פתאום תהיה התפרצות בכל מיני מקומות של אנשים שהם עם הרבה יותר סיכון. אני רוצה לשאול שאלה, בבקשה. אמא שלי רגישה לציפרו, והיא מחלות רקע שלא נפרט אותם, והיא מאוד חוששת לעשות את החיסון. היא מקבלת גם אספירין. אני חושבת שעוד פעם, בטח אנשים מבוגרים, הסיכון הוא כל כך גדול מהמחלה, ורגישות לתרופה אחת בלבד, אם זה רגישות לציפרו, לא מונעת. אם יש לו מחלות רקע, שוב, קצת כדאי לדעת איזה, אבל עקרונית, מחלות רקע רק מעלות בדרך כלל את הסיכון, ולכן אני חושבת שמהמעט שאת סיפרת פה, שלהפך, מאוד חשוב שהיא תתחסן, ואני הייתי מנסה לעודד אותה לזה. ואספירין? לא לחשוב? אספירין לא קשור. היא סובלת מ... עוד מישהי על תופעות לוואי, אני חודש וחצי אחרי החיסון הראשון, עדיין סובלת מכאבים, הגבלת תנועה ביד המחוסנת, מה לעשות? קודם כל, בטח כדאי לדווח על זה אלינו, ולראות את אחד הרופאים, במקרה הזה כדאי ללכת למרפאה של מחלות זיהומיות, זה מאוד נדיר שזה נמשך חודש וחצי אחרי החיסון, לא יודעת אם זה קשור, אני הייתי מניחה שזה לא קשור, אבל צריך לבדוק את זה, זה לא דבר, לא ראינו דברים שנמשכים כל כך הרבה זמן, זה ממש מקרה סופר נדיר, לא, כי פה זה עם העובדים היא מדברת, טלי. לגבי ילדים קטנים מ-10, האם הווריאנט הבריטי יותר מדבק? שאלה מצוינת, זה לא ברור, אנחנו רואים יותר תחלואה בילדים כן, האם זה בגלל שהוא יותר מדבק ספציפית אותם, או כמו אותו דבר אנשים בהיריון, או שפשוט כרגע האוכלוסייה שהיא עדיין האוכלוסייה שהיא סספטיבל, האוכלוסייה שיכולה להידבק, זו האוכלוסייה היותר צעירה, כי המבוגרים כבר רובה מחוסנים, זו שאלה שעוד אין לנו תשובה. אבל חד משמעית רואים יותר תחלואה בצעירים, ללא ספק. אנחנו נצטרך להתחסן כל שנה בחיסון קורונה, כמו השפעת? יש לי תחושה, זה היה כבר עוד פעם, זה, חלק מהשיחה היא שיחת תחושות, לי יש תחושה שכן, לפחות בשנים הקרובות, אבל זה ממש עוד לא שום דבר שהוא ידוע, ואנחנו נחכה ונראה, הלוואי ולא. קיוויתי מאוד בהתחלה שלא, או שלפחות זה יהיה פעם בשנתיים, לא כל שנה, ממש עוד לא ברור. תודה. האם מחוסנים יכולים להעביר מחלה? דיברנו על זה. אם אני עדיין מחלימה מקורונה, לא מדבקת, אין נוגדנים, ממליצה להתחסן. אז שוב, זה כמו שאמרתי, מישהו מחלים שממש לא פיתח נוגדנים, אני כן ממליצה לתת מנה אחת, כי יכול להיות שהחשיפה הייתה כל כך שולית, וכרגע בשיבא אנחנו מאפשרים למי שיש לו רמות נמוכות לקבל מנה אחת. מה ההסבר? זו שאלה מצוינת. מה ההסבר לכך שהתחלואה עולה למרות שמחוסנים? אז שוב, תזכרו, אנחנו מחוסנים, כשאנחנו מסתכלים על כל המדינה, בסך הכל 20% מהמדינה אולי מחוסנים, אפילו פחות, תלוי איזה אוכלוסיות. כשאנחנו מסתכלים על שיבא, אנחנו רואים ירידה בתחלואה. ירידה בתחלואה של העובדים, לא ירידה בתחלואה של החולים, כי החולים מגיעים מבחוץ, ורובם לא מחוסנים. זה לוקח זמן לחסן את כל האוכלוסייה, גם אם אנחנו ראשונים בעולם, זה לוקח זמן, ולכן אנחנו עדיין רואים את העלייה, אני מקווה שאנחנו כבר אחרי הפיק, הפיק לפני כמה ימים אולי, ואני בתקווה שאני רוצה להיות אופטימית ולחשוב שאנחנו עכשיו רואים את הירידה, התחלואה הקשה תמיד מתעכבת אחרי, ולכן זה ייקח קצת יותר זמן, ולכן אני צופה שהקושי פה בתוך בית חולים, עם החולים הקשים, יימשך טיפה יותר, אבל אני חושבת שאנחנו כן בדרך הנכונה. עוד שאלות, פריחה אחרי חיסון למשך כמעט 3 שבועות, ננסי אגמון אמרה שמותר, דיברנו על זה, אנחנו צריכים תכף לסיים, אני מנסה לעבור מהר לראות אם יש עוד שאלה שלא, בינתיים אם מישהו רוצה איזושהי שאלה דחופה של דברים שעוד לא דיברנו עליהם. רציתי לשאול לגבי מחלות אוטואימוניות, מה, האם יש עצמת נגד מחלה אוטואימוניות כמו השימוטו, שזה מחלה ברטות סטריס? השימוטו היא מחלה נורא נפוצה, ובהשימוטו אני ממש לא הייתי מעכבת את זה, אני בעצמי, אני יכולה לומר את זה פה, גם לי יש, גם אני מקבלת אלטרוקסין, ואני התחסנתי בלי לחשוב פעמיים. אפשר להתייחס גם לקוליטיס ואנדרומטיוזיס, שנשאל מקודם, האם זה מחלות שעדיף לא להתחסן בגינן? אין כרגע שום המלצה לא להתחסן בגינם, המקום היחידי שעליהם יש לנו כאילו התלבטות, זה על המדוכאי חיסון, כשההתלבטות העיקרית היא בגלל שהם
פשוט החיסון אולי יהיה פחות יעיל עליהם, ואנחנו אכן רואים כבר מהמעט שראינו שהוא פחות יעיל בצורה מאוד ברורה, אבל האם בגלל זה להגיד להם לא להתחסן בכלל, אני לא בטוחה. לגבי מחלות אוטואימוניות, עקרונית ההמלצה וההנחיה היא כן להתחסן, אבל כדאי להתייעץ עם הרופא המטפל, אם זה מקרים מאוד סוערים או משהו כזה של תחת תרופות, אז כדאי להתייעץ עם הרופא המטפל, וגם עם ננסי אגמון, לכל מקרה לגופו. גם לגבי פיברו? תודה רבה. לגבי ציפרו? לא, ציפרו אין שום בעיה. פיברומיאלגיה. פיברומיאלגיה, גם אני לא רואה שום בעיה, להפך. אפשר שאלה בבקשה? האם ידוע מי זה מדוכא חיסון? האם יש הגדרה לזה? בדרך כלל אנשים שמדוכאי חיסון יודעים, אנחנו מדברים על עוד פעם, אנשים שפחות מגיבים, זה אנשים שעד היום, מה שאני, שלמדנו עד היום כבר מהמעט, זה אנשים עם מושתלים, בין אם זה השתלה של איבר סולידי או מושתלי מח עצם, אנחנו מדברים על הדברים האלה. מה לגבי קוצבי לב? אין שום בעיה, לא אמורה להיות שום בעיה, אני לא רואה שום סיבה לא להתחסן. אפשר עדיין להצטרף למחקר? כן, אפשר להצטרף למחקר, אנחנו עדיין, מי שרוצה לעקוב אחרי הסרולוגיה בצורה יותר מבוקרת של פעם בחודש, אחרי החיסון השני, מי שעדיין לא התחסן את החיסון הראשון יכול כבר פעם בשבוע אחרי החיסון הראשון, ומי אחרי החיסון השני, אנחנו עושים את זה שבוע אחד אחרי, ואחרי זה פעם בחודש, בהחלט מוזמנים להצטרף. למי לפנות? ליעל בקר, והיא פשוט נמצאת שם בזה של הסרולוגיה, שכרגע זה בחדר האוכל. תודה. אדם עשה ניתוח מעקפים, והוא ממתין לבדיקה, לחיסון השני. האם הוא יכול לעשות את החיסון השני שבועיים, שלושה אחרי החיסון הראשון? בסך הכל יעברו חמישה שבועות. לדעתי בהחלט כן, יותר מזה, אני יודעת שהיו כל מיני אנשים, ממש כשרק התחלנו, שעיכבו מלקבל את המנה הראשונה, בגלל שהוא צפוי לפני ניתוח וכולי, להפך. אפילו המנה הראשונה, גם אם היא מגנה מעט, זה קצת הגנה, רוב האנשים אחרי המנה הראשונה חלו בצורה קלה, בוודאי לתת מנה ולתת בין לבין, הדבר היחידי שצריך לקחת בחשבון, שיום אחרי המנה, יש אנשים שמרגישים מאוד לא טוב, חום, עייפים, היו אנשים שלא באו לעבודה, יום אחרי, לחשוב אולי על יומיים, אבל מעבר לזה, אם יש ניתוח או פרוצדורה שמתוכננת אחרי שבועיים או במרחקים כאלה, אני לא רואה שום מגבלה, להפך עדיף שהם יגיעו לבית חולים כשהם מחוסנים, ולא לא, לא. תודה. שאלה אחרונה? להשתלת כליה, הוא יכול לעשות חיסון? מושתלי כליה יכולים, מה שכרגע ראינו, החיסון פחות יעיל אצלהם. וחולי אפילפסים? אנחנו עוד לא יודעים מה היעילות, אנחנו בודקים את זה. וחולי אפילפסים? אפילפסיה אין שום בעיה, אני בטח הייתי הולכת להתחסן. תודה רבה לך. גילי, מה יודעים? מה יודעים על אלה שנדבקו אחרי שני חיסונים? אלה שנדבקו, יש לנו ממש אולי בן אדם אחד כזה, האחרים, יש בערך 20, שההופעה של המחלה הייתה אחרי החיסון השני, אבל כשאנחנו בודקים, אז או שהם נדבקו, או שהם נחשפו לפני, רובם הגדול עם נוגדנים מאוד מאוד נמוכים, או אפילו אפס, ויש כמה, יש אחד שיש לו באמת נוגדנים גבוהים, ושם אותו אנחנו רוצים לבדוק איזה זן זה, וזה המקרה היחידי שכרגע מטריד אותנו, אבל אנחנו עוקבים אחרי זה ממש ברמה היומיומית. אבל זה מאוד מאוד נדיר, כמו שאתם מבינים, החיסון מאוד מאוד יעיל. כלומר, כל אלה שנדבקו אחרי שני חיסונים, זה בעצם לא ברור שזה היה אחרי שניים, או שהיו מעט מאוד נוגדנים בדם. נכון, זה נכון להיום, אנחנו עוד פעם, אנחנו ממשיכים לעקוב, יכול להיות שעוד שבוע אני כבר אגיד דברים אחרים, אבל נכון להיום זה המצב. תודה. תודה רבה. אנחנו ממש צריכים לסיים, אז רק אם מישהו יש לו שאלה נורא נורא בוערת שעוד לא דיברנו עליה, אז שאלה אחרונה. תודה רבה. מתי העדכון הבא שואלים? עדכון הבא. נעשה כשאולי יגיעו עוד פעם איזה חיסוני מודרנה או משהו, אז נעשה לפני זה. תודה רבה, פרופסור על בני נוער. ממש, בני נוער, פרופסור. זה מוקלט? זה יהיה מוקלט. זה מוקלט? זה מוקלט, כן. זה מוקלט, יופי. פרופסור, שאלה רק לגבי בני נוער, האם לחסן אותם לפני הבגרויות? אני בהחלט הייתי אומרת שכן, לא הייתי עושה את זה יום לפני בגרות, כי אולי למחרת הוא ירגיש לא טוב, אבל אחרת חד משמעית כן, אמרתי לי יש בן 18, ושלחתי אותו להתחסן. טוב, יאללה. תודה רבה, תודה. ביי, להתראות. תודה רבה. תודה.
שולה.